זה שלי, אבל את זה אני שמתי. את זה גם אני שמתי. את זה מוזר. את זה כרגיל. את זה אני, הכל אני שמתי. את זה אני, זה לא אני שמתי. את זה, כל זה לא אני, לא, גם אותו. את זה גם לא אני. את זה הכל גם לא אני, לא אני. את זה שלי, אני הבאתי. שמתי מגבת גם לתוך את המכונת כביסה. פה מוזר. את זה גם, כן? קצת מוזר. זה לא משלי בכלל. לא יודע. בסדר כאילו. מזוודה. שהיא הייתה בחדר השני. למה? דיזיינרס. בקיצור, ככה. אני קיבלתי עכשיו את הדירה. דיוויד לא פה. בסדר. אוקיי.